אומר רבנו הארי הקדוש, עיקר גלות מצרים הייתה גלות הדעת. ומשה רבנו הוא כנגד הדת של כלל עם ישראל, ולכן כשמשה רבנו חזר למצרים לפני יציאת מצרים, שזה היה כשנה לפני יציאת מצרים, משה רבנו הגיע למצרים כדי להאיר ולתקן את הדת של בני ישראל. קצת צריך להבין ולהתבונן מה הכוונה שעיקר גלות מצרים הייתה גלות הדת. בספרים הקדושים כתוב הרבה מאוד על מושג הדת. כדי שניכנס קצת לעומקם של הדברים, נתבונן קצת בכמה יסודות, כדי שנוכל על פיהם להבין מה הכוונה גלות הדת. כאשר אנחנו מתבוננים באדם, האור האלוקי מאיר בתוכנו. וכתוב בזוהר הקדוש ובכתבי רבנו הארי הקדוש שיש שלוש בחינות כלליות באור של הקדוש ברוך הוא שמאיר בתוכנו, וזה נקרא בלשון המקובלים נפש, רוח ונשמה. הנשמה, אומר רבנו הארי הקדוש, היא מהירה במוח, הרוח בלב והנפש בכבד. זה מוח, לב, כבד, ראשי תיבות מלך, זה מרמז למעשה על ההארה האלוקית שמתגלית באדם. אם אנחנו קצת נתבונן ונוריד את זה למושגים שלנו, שאנחנו מכירים, מה זה נקרא נפש, רוח, נשמה? בהבנה שלנו היומיומית, למעשה הנשמה זה אור המחשבה, הרוח זה אור ההרגשה שבלב, הנפש זה אור התאווה שבכבד. עבודתנו זה לקדש את הנפש, רוח, נשמה. פירוש הדבר, להשתמש בהערות האלה, שמאירים לנו, שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו, להשתמש בהם לצד הטוב, לצד, כמו שהתורה מלמדת אותנו. המחשבה זה אור הנשמה. שאדם, אנחנו יכולים להתבונן שלפעמים אנחנו מאוד מבינים דברים, לפעמים מאוד קשה לנו להבין. מה הסיבה? הסיבה היא שאם אור הנשמה עכשיו מאיר בנו, כל מה שילמדו אותנו נבין. אם הכשיכו בשמיים, יש ווליום, כפתור של ווליום, הכשיכו את אור הנשמה בתוכנו, אז אנחנו לא מבינים. אותו דבר זה גם בלב. אור הרוח שמאיר את ההרגשה שבלב, אם פתחו אותו, אז אנחנו שמחים, אנחנו מרגישים בלב, אנחנו חיים, מרגישים חיות, התעוררות, שמחה וכדומה. אם הכשיכו את זה, אנחנו מרגישים מיטת הלב, שזה אחד הדברים הכי קשים לאדם לעבור מצב כזה. אין הרגשות, אין חיות, אין שמחה. ואותו הדבר גם זה בנפש, זה בחינת התאוות. כל השלוש בחינות האלה של המחשבה, הרגשה ותאווה, צריך לקדש אותם. אחת העבודות הגדולות שלנו זה לקשר את המוח עם הלב. פירוש הדבר, אנחנו לומדים דברים. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להאמין בו, להאמין בתורה, להאמין בצדיקים האמיתיים. אז אנחנו לומדים את התורה כפי שהצדיקים מלמדים אותנו, ואנחנו מתחילים ללמוד אמת. כגון, דוגמה, אנחנו לומדים שמידת הכעס היא מידה שמאוד מגונה, מאוד הורסת לאדם עצמו, לא רק לאלה שהוא כעס עליהם, קודם כל היא הורסת לאדם, כמה אדם מפסיד בשעה שהוא כועס. תאוות מיותרות של העולם הזה, אנחנו לומדים את זה, אנחנו מבינים שזה דברים שרק מקלקלים ורק עושים לנו את החיים. כמו שהזכרנו קודם, מידת הגאווה, מידה שבעצם אנחנו מפסידים הרבה הרבה דברים. אנחנו לומדים את הדברים, אנחנו מאמינים, אנחנו מקבלים את הדברים, ואז בעצם המחשבה שלנו, עולם המחשבה שלנו, מפנים את זה ומסכים עם הדברים האלה. ואז הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו שאף על פי שאנחנו מאמינים בזה ומקבלים את זה, פתאום אנחנו רואים שהלב לא כל כך מסכים, יש איזה פירוד בין המוח ללב. אף על פי שלמדנו עכשיו תורה בליקוטי מוהר"ן, שאומר רבי נחמן מברסלב, עיקר התשובה של האדם, עיקר תיקונו של האדם, עיקר המעלה של האדם בעולם הזה ובעולם הבא, על ידי שיקיים ישמע בזיונו וידום ואשתו. מסביר רבנו כל כך דברים נפלאים, מה האדם זוכה על ידי ישמע בזיונו וידום ואשתו. למדנו את זה. עכשיו למדנו, נניח למדנו שעתיים, התחזקנו מזה, התפללנו על זה, הערנו את זה בתוכנו. כמה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו 10 דקות, רבע שעה אחרי זה מישהו בא ומבזה אותנו, לכאורה היינו צריכים עכשיו לרקוד מרוב שמחה, פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו בזעם נורא מאוד וכמעט הורגים אותו על זה שהוא עיז לדבר איתנו שלא לפי כבודנו.
איך זה יכול להיות? הרי יכול להיות שאנחנו בעצמנו כבר מסרנו שיחה והסברנו שכמה מידת הכעס היא מידה לא טובה והגאווה, וצריך לשמור את העיניים ולהתרחוק מתאוות מיותרות של העולם הזה. 10 דקות אחרי שמסרנו את השיחה, אנחנו מוצאים את עצמנו בתוך המציאות הזאת לגמרי. מה הסיבה לזה? אבל כתוב בספרים הקדושים דבר עמוק מאוד. יש מצב, וזה בדרך כלל המצב שלנו, שיש מחיצות, מסכים בין המוח ללב. מה שאנחנו יודעים לא מאיר לתוך הלב שלנו. ואז אנחנו רואים שבעצם בתוכנו כביכול יש שתי רשויות נפרדות, המוח והלב, המחשבה וההרגשה. אנחנו חושבים, יודעים, כמו שאמרנו, יכול להיות שאנחנו במצב שאנחנו יכולים לסור שיחות, לכתוב ספרים על הדבר הזה, וכולם יתפעלו מאיתנו. אנחנו בעצמנו לא יכולים לקיים את מה שאמרנו, את מה שכתבנו. למה כל זה? מכיוון שיש מסך ומחיצה בין המוח והלב, הלב לא מסכים עם המוח, כביכול רשות נפרדת. אפשר ללמוד מה זה תפילת 18, תפילת עמידה, כתוב בכל הספרים, אפילו יש סידורים שמדפיסים את זה. אדם בתפילת 18 נמצא בעולם האצילות, הוא עומד מול המלך, ישר מול הקדוש ברוך הוא, הוא מדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עכשיו מתכופף כביכול להקשיב למה היהודי רוצה להגיד לו בתפילת 18. אנחנו אומרים, השם, שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, ונזכרים שאנחנו בתפילת 18, אולי בשומע התפילה, לפעמים אפילו גם בשומע התפילה אנחנו לא נזכרים. 10 דקות שכחנו בכלל שאנחנו מתפללים 18. איך זה יכול להיות? אתה עומד בעולם האצילות. כל זה, השורש של כל זה, זה המחיצות בין המוח ללב. אומר רבנו אריה הקדוש, הכוח להאיר את המוח בתוך הלב נקרא כוח הדעת. הבחינה של הדעת זה החיבור לקשר את המוח עם הלב. וזה מה שרבנו אריה אומר, רבנו אריה הקדוש אומר, שהגלות מצרים הייתה גלות הדעת, פירוש הדבר שהיה מחיצות בין המוח ללב. הלב לא קיבל את ההערה של המוח. עם ישראל ידע תורה, השבטים הקדושים, יעקב אבינו ובניו, יהודה, ראובן, שמעון, יהודה, לוי, וכל בני יעקב חיו עם עם ישראל עוד 100 שנה בגלות, לימדו תורה, היו מגילות של תורה, של אברהם, של יצחק, של יעקב. זה לא שעם ישראל לא ידע שיש את בורא לעולם ויש תורה ושהם גם העם הנבחר, ידעו את זה. אבל זה לא עיר בתוך הלב של האדם היהודי. וזה מה שרבנו אריה הקדוש אומר, זה עיקר הגלות. כאשר הדברים לא מאירים בתוך הלב שלנו, אנחנו בעצם משתעבדים למציאות העולם הזה. מדוע? כי אף על פי שהמוח הוא היודע, הוא הלומד, הוא החכם, הוא המבין את הדברים, עד שהמוח לא מאיר ללב של האדם, האדם לא מתנהג לפי המוח, אלא מתנהג לפי המידות והתאוות של העולם הזה. זה יסוד וכלל גדול. לכן אומרים חז"ל, המוח הוא החכם, הוא המייעץ, הוא המלמד את הלב. אבל מי זה נקרא מלך האיברים? הלב זה מלך האיברים. מדוע הלב נקרא מלך האיברים? כיוון שבסופו של דבר האדם מתקיים על פי מה שמאיר בליבו. מה שמאיר לו בתוך הלב, על פי זה האדם יתנהג. לכן, כל עבודתנו בעולם הזה זה להאיר את מה שאנחנו יודעים במוח לתוך הלב. אומר משה רבנו את היסוד הגדול הזה, וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. כל העבודה שלנו בעולם הזה, והשיבות אל לבבך כי השם הוא האלוקים. משה רבנו נקט בלשון וידעת. מה זה ולמה וידעת? כי כוח הדעת זה הכוח הפנימי בתוכנו להאיר את המוח לתוך הלב. ואנחנו יודעים כמה קשה לעשות את זה. כמה קל לנו ללמוד שמידת הכעס היא מידה לא טובה. מידת הגאווה זה מידה שמכשילה אותנו כל ימי חיינו. תאוות מיותרות רק הורסות לנו את החיים. כמה שאנחנו יודעים את זה, ועדיין אנחנו מתנהגים על פי זה. מדוע? כי המלחמה להשיב אל הלב היא מלחמה מאוד מאוד קשה. וזה נקרא תיקון הדעת. תיקון הדעת זה נקרא להשיב אל הלב. מתוך סיפור יציאת מצרים אנחנו לומדים כלל ויסוד מאוד גדול. עם ישראל היה בגלות הדעת, היה מחיצה קשה מאוד. לכן עם ישראל נפל למציאות תרבות מצרים, שהייתה תרבות של טומאה ועבודה זרה וכישופים, והרבה יצר רע ומידות רעות ומושחתות היו במצרים. ועם ישראל לא יכל לצאת מהמקום הזה, לא יכל להתעורר מזה עד שלא בא משה רבנו. לכן אומר הזוהר הקדוש שמשה, אי אפשר לצאת אלא על ידי משה רבנו. מי זה משה רבנו?
משה רבנו זה הצדיק האמת שיש בכל דור ודור. בכל דור ודור יש צדיק הזה שהוא בעצם נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא. ממש כמו משה, כי התורה היא נצחית, ובכל דור ודור התורה מתקיימת. אנחנו במצרים בגלות הדעת. לא מאיר לנו בלב האמת, עד שמגיע הצדיק ומתחיל להאיר לנו את זה בלב. והצדיק יש לו כוח לא רק ללמד אותנו תורה, אלא עיקר כוח של המושג הזה שנקרא צדיק האמת, עיקר כוחו זה לא בבחינה של הוא מלמד אותנו תורה. הרבה צדיקים אמיתיים מלמדים אותנו תורה, אבל יש צדיק אחד שהוא נקרא צדיק האמת, הוא שורש לשמות ישראל שבכל דור ודור, והוא מאיר לנו את התורה בתוך הלב. פירוש הדבר של ידי ההתחברות וההתקשרות עם משה רבנו, מכוח ההתקשרות אנחנו זוכים להתחיל לפקוע את המחיצות ואת המסכים שיש בין המוח ובין הלב. ידוע שבשעה שהקדוש ברוך הוא משלח את משה רבנו לגאול את עם ישראל, אז משה רבנו שבוע ימים מתווכח, זה היה בסנה. שבוע ימים הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא ראוי. עד שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תדע לך, אם אתה לא הולך לגאול את עם ישראל, אין מי שיגאל את עם ישראל. לכאורה זה לא מובן, למה לא? למה? מה, הקדוש ברוך הוא לא יכל להאיר את כוח הגאולה, לתת את זה לצדיק אחר? הקדוש ברוך הוא כל יכול, אבל איך שהוא הניג את העולם, כביכול הקדוש ברוך הוא מוגבל בהנהגת העולם, הוא קבע כללים, והקדוש ברוך הוא מנהיג לפי הכללים שהוא קבע. באותו הדור, משה רבנו הוא הצדיק היחידי שיכול להאיר את התורה בתוך הלב שלנו, ועל ידי זה להוציא אותנו ממצרים. לכן שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, תשלח את אהרון, תשלח את פנחס, הוא הציע לקדוש ברוך הוא כל מיני הצעות. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אם אתה לא הולך, אין מי שיגאל את עם ישראל. כי יש צדיק אחד בכל דור ודור שיכול להאיר לנו את התורה בתוך הלב. לכן כאשר אנחנו מתפללים ומבקשים על העניין של הצדיק האמת, תמיד צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, תאיר לי מי זה הצדיק שיכול לפקוע את המסכים שיש לי בין המוח ללב, שאני לא מרגיש את האלוקות, אני לא מרגיש את האור שלך בתוך הלב שלי. וכשאדם מבקש, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, ואז מגלים לאדם את הצדיק הזה. כתוב שיש מדרש שנקרא פסיקתא דרב כהנא. כתוב שהפסיקתא הזאת, דברי הפסיקתא זה מדרש חז"ל, שרוב הדברים שמה נאמרו בשם רבי שמעון בר יוחאי. ושם יש, בפסיקתא הזאת יש ממרה של חז"ל, שהיא מאוד ידועה בתקופה שלנו, כי לפני כמה שנים חיברו ועשו מזה שיר. אבל למעשה השיר הזה, זה למעשה ממרת חז"ל בפסיקתא דרב כהנא. וכך כתוב, בשעה שמלך המשיח בא, עומד היה על גג בית המקדש, עומדות היו רגליו על גג בית המקדש, ומשמיע לישראל, ענבים, ענבים, הגיע זמן, זמן גאולתכם, ואם אין אתם מאמינים, ראו באורי שזורח. אם נתבונן בדברי חז"ל האלה, נראה שבאמת יש כמה קושיות גדולות על זה. בשעה שמלך המשיח בא, עומד היה על גג בית המקדש, והוא משמיע לישראל, הגיע זמן גאולתכם, ואם אין אתם מאמינים, איך לא נאמין? המדובר פה בזמן שיש משיח, הוא מדבר איתנו, אז המשיח ישנו, יש בית מקדש, כי אומר, כתוב שהוא עומד על גג בית המקדש. אם יש משיח ויש בית המקדש והוא בא ולהגיד לנו הגיע זמן הגאולה, למה שלא נאמין לו? למה הוא אומר לנו, ואם אין אתם מאמינים, איך יכול להיות מציאות שלא נאמין? מכאן אנחנו לומדים, מהקושייה הזאת אנחנו לומדים דבר נורא. גם עם המשיח וגם עם בית המקדש עוד יכול להיות ספקות באמונה. עדיין יכול להיות ספקות באמונה. ואז המשיח בעצמו אומר, אתם רוצים לדעת מה הסימן של הגאולה? ראו באורי שזורח. שימו לב מה שהפסיקתא והמדרש הזה אומר. אל תשמעו לתורה שאני אומר. נשמע לתורה שהוא אומר, בוודאי, אבל לא מהתורה שהוא אומר, מזה אנחנו נדע שבאמת הגיע זמן הגאולה. ממה נדע? ראו באורי שזורח. איך נראה את האור הזה? מה זה יהיה פרוז'קטור? זה יהיה קרינה אלקטרומגנטית? מה זה אורי זורח? אומרים המפרשים של המדרש דבר נפלא מאוד. מה זה ראו באורי שזורח?
תראו שאתם מתקרבים אליי, רואים אותי, מסתכלים עליי, אתם מתחילים לרצות את הקדוש ברוך הוא. זה נקרא אורי שזורח. אני מאיר בתוך הלב שלכם את אהבת השם, את יראת השם. זה סימן של הצדיק האמיתי, וכמובן בשלמות הגדולה ביותר זה יהיה אצל משיח צדקנו, שיאיר את אורו בתוך הלב שלנו. לכן הצדיק האמת זה הצדיק שבוקע את המסכים שיש לנו על הלב, ומתחיל להאיר את מהמוח, מידיעה שיש בורא לעולם, שאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים אותו, הוא מאיר לנו את זה בתוך הלב. זה הנקודה הראשונה של יציאה מגלות מצרים. לכן מה שאומר רבנו הרי הקדוש, שעיקר גלות מצרים זה גלות הדעת, הכוונה שבכל ה-210 שנים שהיו עם ישראל במצרים, כמובן שהיה בזה התווספות והעצמה של הדבר, אבל כל הנקודה הייתה, יש מסכים בין המוח ובין הלב. וכשיש מסכים בין המוח ובין הלב, אנחנו לא מרגישים את הקדושה. מה קורה ללב שלנו? נמשך אחרי העולם הזה. כי אנחנו חייבים לחיות. הלב שלנו חייב לחיות, חייב להרגיש, חייב לחוות. אם לא מרגישים אהבה ויראת השם, מרגישים אהבות ויראות של העולם הזה. וזה למעשה הפנימיות, המהות הפנימית של גלות מצרים. לכן, הנקודה של היציאה מגלות מצרים זה להרגיש בלב. הבחינה השנייה זה שאיך אנחנו זוכים להאיר בתוך הלב. הזכרנו קודם את הנקודה של הדיבור עם השם. מה זה הדיבור עם השם? אומר רבי נחמן, על ידי שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא בוקע את המסכים. כל דיבור, אפילו אם אנחנו לא מרגישים את זה, אתה לא מרגיש כלום, דיברת עם השם, אתה לא מרגיש כלום, אז זה עשה חריץ, התחיל לבקוע את החריץ כדי להאיר את האור בתוך הלב שלנו. והבחינה הזאת של להאיר את זה בתוך הלב שלנו, זה נקרא יציאת מצרים. כל הפנימיות של גלות מצרים זה לא להרגיש בלב את האור האלוקי. יציאת מצרים, עולם החירות, זה שאנחנו מרגישים את האור בתוך הלב. וכמו שאמרנו, שכל תפילה, כל דיבור עם הקדוש ברוך הוא לאט לאט בוקע. כמו שהמים שמטפטפים על אבן, אז לא יראו מכל טיפה מה היא עושה לאבן, אבל עם הזמן פתאום נראה שהם בקעו את האבן. המים זה שיפחי ליבך כמים נוכח פני השם, האבן זה המסכים על הלב שלנו, המים האלה, הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, הם בוקעים עד שיום אחד הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו לעולם החירות. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, יסוד מאוד גדול בזה. היצר הרע יראה לנו שלא פעלנו כלום. איך הוא יראה לנו שלא פעלנו כלום? הוא אומר לנו, הנה, אתה לא מרגיש שום דבר, אתה כבר 12 שנה חוזר בתשובה, כבר התפללת כל ה-12 שנה, כל יום, שחרית, מנחה, ערבית, נסעת לאומה, נתקרבת לצדיק, למדת התורה, תגיד לי מה, היצר הרע אומר, תראה לי אם פעלת משהו, אתה לא רואה שהלב שלך אטום לגמרי? אומר רבי נתן, בעניין של החירות, היציאה מהגלות היא, אנחנו רוצים ומשתדלים. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו רוצים ומשתדלים, מה קורה? ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, אני השם. כתוב בהגדה, זהו גילוי שכינה. מה עומק הדברים? הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם לא יכולים לצאת ממצרים, אתם לא יכולים לפקוע את המסכים האלה. אתם תעשו את ההשתדלות שלכם, אתם תרצו. ברגע שאני אראה שאתם באמת רוצים ומשתוקקים אליי, אני עצמי אעבור בתוך ארץ מצרים. אני ארד לתוך מצרים ואני אוציא אתכם מארץ מצרים. לכן יציאת מצרים הייתה על ידי גילוי שכינה. וכך זה קורה אצל כל אחד מאיתנו. לכן אנחנו צריכים לדעת, לא להתפעל מזה שאנחנו לא רואים תוצאות ממה שעשינו ומה שעבדנו. למה? לא נראה את התוצאות. ופתאום הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו ממצרים. פתאום יפקעו המסכים ונתחיל להיות, להרגיש את האהבה ואת יראת השם בתוך הלב שלנו, שנהיה דבקים בקדוש ברוך הוא עד אין סוף. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. על ידי ההתקשרות עם הצדיק והדיבורים, צריך להתחזק באמונה. וזה היסוד השני של האמונה אחרי ההתחדשות. יום אחד יבוא הקדוש ברוך הוא והוא יגאל אותי. אני מתעקש, אני לא יכול, אני מתעקש, והקדוש ברוך הוא יבוא ויגאל אותנו. וזה היה היסוד של יציאת מצרים, שהייתה ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני השם. הקדוש ברוך הוא בעצמו הוציא אותנו ממצרים, וכל הניסיון של עם ישראל היה לפני הגאולה להאמין שבאמת הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו. וכן אצלנו באופן פרטי, אנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים לפעול, הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו.